ערב טוב לכולם, אנחנו מאוד שמחים להיות פה באירוע נוסף של פאנל מדע ותודעה, האירוע החודשי שלנו, וגם הפעם יש לנו מרצים מרתקים, מעניינים, שמחברים את הנושא הזה של מדע ותודעה. אנחנו נתחיל עם נטלי סער שתדבר על מושלמים כמו שאנחנו, אני בהחלט מסכים איתה, כולנו מושלמים. אריאל גלילי יספר לנו על ריפוי רגשי בעזרת נשימה מעגלית, נושא מאוד מאוד חשוב, ולבסוף דוקטור זהרה כהן תדבר לנו על זהב לחיים, ייעוץ אישי לגיל השלישי, שזה כמובן גיל מאתגר וכולנו מכירים אנשים בגיל הזה. אז אנחנו נתחיל במדיטציה קצרה של אריאל, אבל לפני כן אני רק רוצה להזכיר שהאירוע הזה נעשה בהתנדבות, ואנחנו מאוד מבקשים, מי שיכול בבקשה לתרום בדנה לאירוע הזה, יש קישורים ואפשר למצוא את זה באתר או איך שהגעתם אלינו, אז בבקשה נשמח לתמיכה כדי שנמשיך להרים את האירוע הנפלא הזה. אנחנו מביאים הרבה אור ואהבה בתקופה שהיא קצת חשוכה, כמו שאנחנו יודעים מהרבה סיבות, אז תודה רבה למי שעושה את זה. אנחנו נתחיל בשלוש הרצאות, ואחר כך יהיה 10 דקות לכל אחד לשאלות, ולפני כן מדיטציה קצרה של אריאל גלילי, 2-3 דקות. תודה. היי, אז ערב טוב לכולם, איזה כיף זה להיות פה. אני מזמין אותנו רגע, לעצום רגע עיניים, ולקחת כרגע 2-3 נשימות עמוקות, ועם כל נשימה שאנחנו מוציאים, אנחנו רגע מרפים את עצמנו בתוך הכיסא, או איפה שאנחנו יושבים. מכניסים אוויר עמוק, כמה שיותר עמוק מהאף, ומוציאים, ופשוט נותנים לעצמנו ככה, כמו בלון שמוציא את האוויר, רגע ככה להירגע ולנוח, ולתת לכל המתח לצאת החוצה. ועוד נשימה כזאת עמוקה, נשימה של שפע, ולשחרר, ואפשר ככה קצת לנענע את האגן. ובנשימה הבאה נדמיין שאנחנו מכניסים אור לתוך הגוף שלנו, ומוציאים איזו הנחה כשאנחנו מוציאים את האוויר. וכל אחד עם עצמו נעשה עוד איזה 2-3 נשימות כאלה שרק מרגיעות. מתרכזים רק בנשימה, אוספים את עצמנו לתוך הגוף, אוספים את כל המחשבות שפיזרנו במהלך היום, את כל המקומות שהיינו בהם, ואנחנו מחזירים את עצמנו לנוכחות שלנו כאן, איפה שהגוף שלי נוכח עכשיו, משחררים את כל המחשבות, אוספים את כל רסיסי הנשמה שלנו לכאן עם כל נשימה, ומסכימים פשוט להירגע. זה ממש עניין של הסכמה. נגיד לעצמי, אני מסכים להירגע עכשיו ולהיות נוכח. וכשאנחנו מרגישים שיש הסכמה פנימית, אנחנו לאט לאט פותחים עיניים עם מבט של נוכחות. תודה רבה לאריאל על מדיטציה קצרה, מרגיעה. אריאל הוא יושב ראש האיגוד הישראלי לנשימה, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, ואנחנו נחזור... ארגון הנשימה הישראלי. ארגון הנשימה הישראלי, ואנחנו נחזור אליו כמובן אחר כך. אז המרצה הראשונה שלנו היום היא נטלי סער, ורק שנייה, אני ברח לי ההצגה שלה, אני מיד מוצא את זה. אוקיי. נטלי היא מאמנת אישית ומומחית לתת מודע, מרצה בארגונים ומנחת קבוצות וקליניקה 11 שנים ויותר, מיותר מ-3,400 מטופלים, ללמוד לאהוב את עצמם. כלומר, את סופרת אחד אחד כל מטופל, אני מבין, אז נפלא.
אז נטלי תספר לנו, הנושא שלה, נושא ההרצאה זה מושלמים כמו שאנחנו. בבקשה, 5 דקות 55. אוקיי, תודה. אז מגיל קטן, באמת מגיל קטן, לימדו אותנו לעשות את מה שאנחנו חייבים, מה שצריכים, מה שאין ברירה, מה שנהוג ומה שמקובל. אנחנו כל כך רגילים לזה, בעצם באמת אני גאה 11 שנים ללמד גם בקבוצות וגם בפרטני איך לאט לאט באמצעות הכלים, שיטות, מיומנויות של דרך של תת מודע לאט לאט להרפות מהמושלם, כי לא קיים מושלם, להרפות מהרדיפה אחרי המושלם, אחרי הפרפקציוניזם והשליטה, שליטה מתמדת. איך לאט לאט להרפות וללמוד לאהוב את עצמי, להעריך את עצמי, לשים את עצמי במקום הראשון, אני קוראת לזה ללמד לאהוב, לנשק לעצמי את הידיים, ובאמצעות התת מודע לשחרר את השיפוטיות, את המקום של תחושת אשמה לפעמים, בושה, אכזבה, הרס עצמית, קורבנות, ואת כל השק 200 קילו טונות שאנחנו בעצם מחזיקים מגיל 0, שזה גם לא שלנו, זה פשוט נדבק לנו לזהות ולאישיות, ובזה אני עסוקה ביום יום בגדול. וכשהייתי ילדה קטנה, אני מאוד מאוד אהבתי להופיע, אני מאוד אהבתי להיות על הבמה ולהשפיע ולשחק, ואבא שלי, בחור סובייטי, עורך דין שפיץ קריש, אמר שכל השחקניות, הוא אמר מילה לא יפה, אז אני לא הלכתי ללמוד משחק, במקום זה אני הלכתי ללמוד תואר ראשון בכימיה אורגנית, תרכובות מולטי-מולקולריות, תואר ראשון ותואר שני. אז כל פעם שאנחנו מתרחקים ממי שאנחנו באמת, ועושים את מה שאומרים לנו לעשות, ואת מה שמקובל, אנחנו מתרחקים מאוד מאוד ממי שאני באמת, מהסנטר, מהמקום הזה של התלהבות, של התרגשות, ממי שאני באמת. אז דבר המרכזי שחשוב לי היום לדבר עליו הוא פרפקציוניזם, שבעצם זאת מחלה מאוד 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 קשה. אני פוגשת נשים בקליניקה שהן מאוד תפקידים בכירים והצלחות אדירות בקריירה, וכביכול מרגיש שהכל והכל, וואו, הכל פרפקט, הכל מושלם, תמונה ורודה, ובפנים, משהו, אני אקצין את זה במילה יותר גסה, ובפנים יש משהו רקוב. זאת אומרת, הפער העצום בין מה שאני מראה ומה שאני בפנים באמת מרגישה. פער בין הגיל הביולוגי ובין הגיל הרגשי. אז בעצם פרפקציוניזם זאת מחלה, וזו מחלה מאוד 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 קשה ושקטה, כי אני חייבת שהכל יהיה 100%, אבל אין 100, אני חייבת שהכל יהיה 100, אחרת התבנית בתוך תוכי שאומרת משהו בי לא מספיק טוב, כל כך משתק בפנים את הפחד הזה להיות אני באמת, אז אנחנו כל הזמן מסתירים את המקומות הכי פגיעים, הכי רגישים, את הבושה, את המקום שאיך זה נשמע, מה יגידו, איך זה נראה, וזה משתק אותנו. אז הפרפקציוניזם הוא עוצר אותנו מלהתגרש בזמן, מלפתוח עסק, מלהחליט מקצוע, מלעבור מקום עבודה, מלהתנהל ולהתנהג מול הילדים. הפרפקציוניזם הוא עוצר אותנו. פעם זה היה מושג מאוד חיובי, ובעצם פרפקציוניזם ביחד הולך עם שליטה, המקום הזה שאני חייבת כל הזמן להיות דרוכה, כל הזמן בכוננות, וכל הזמן במקום כזה להסתיר את הרגשות. כן, כי לא לימדו אותנו לבטא רגשות. לא לימדו, מגיל קטן אמרו לנו לא קרה כלום, לא כואב. בהמשך אמרו עד החתונה יעבור. לא לימדו לבטא רגש. אז אנחנו למדנו להשתיק את הרגשות בתוך תוכנו, עם קאבר יפה, ויטרינה, שריון, ושם בדיוק, ובשביל זה נוצרה שליטה, וגם פרפקציוניזם, שהכל חייב להיות מאוד מאוד פרפקט וורוד. וזו בעצם דרך מאוד מאוד טובה לאבד את עצמי, דרך מאוד מאוד טובה להיכנס, לפתח חרדות, להיכנס לפעמים לדיכאונות, ולמצב להתרחק שנות אור ממי שאני באמת. אז הכלי החשוב שאני מלמדת הוא להסכים להיות אני כמו שאני. תוכנית הרדיו שלי ברדיו חברתי ראשון 106 FM הוא
האישור להיות אני מרשה לעצמי להיות מי שאני ואיך שאני. לפעמים אני חזקה ולפעמים חלשה, כן, כן. לפעמים אני מאוד אמיצה ולפעמים אני מלאת פחדים. לפעמים אני מאוד מתקתק, וזה ממש מסכים להרפות מהרדיפה אחרי המושלם ולהיות מי שאני ואיך שאני, שזה ממש ממש בסדר. להסכים להודות ולהסכים להיות מי שאני זה האומץ, להרפות מהרדיפה אחרי המושלם ולעצור, לחפש כל הזמן תוצאה, אלא ליהנות מהדרך עצמה, להודות ולהסכים להיות אני כמו שאני. אז הרצאה מלאה היא 1.5 שעות, ואני אשמח להרחיב בהזדמנות. תודה רבה לנטלי. נטלי אומרת לנו לא להיות מושלמים, והיא נתנה הרצאה מושלמת, או אפשר להגיד כמעט מושלמת, כי באמת אין מושלם, השלמות היא בעצם היא אחת, זה בעצם התודעה או הכל. ואנחנו כמובן נחזור להרצאה, בשלב השאלות להרצאה הזאת. אנחנו עוברים עכשיו לאריאל גלילי. את אריאל גלילי אני מכיר כבר הרבה שנים. הוא היה אחד המתנדבים במכון הבין-תחומי למדע ותודעה, והיה גם עיצב לנו כמה מהכרזות הראשונות של הכנסים הראשונים. אריאל הוא מורה לתודעה, מנחה תהליכי נשימה והתפתחות, מנחה סדנאות וריטריטים. הוא יושב ראש ומקים ארגון הנשימה הישראלי, אני חושב שזה ארגון חדש שכבר עשה כמה כנסים. יושב ראש לשעבר של עמותת דרך גבר, חוקר את הקשר בין גוף, רגש ותודעה, ומשלב בין רוחניות עמוקה, עבודה רגשית ותקשורת אותנטית. אריאל ידבר לנו היום, הנושא שלו זה ריפוי רגשי בעזרת נשימה מעגלית. הוא נתן לנו הדגמה קצרה קודם, אבל עכשיו הוא ירחיב. בבקשה. תודה, אלון. אז נעים להכיר. היה מאוד מעניין מה שדיברת עכשיו, ובאמת אני מתחבר ככה לעבודה הרגשית, שאנחנו באמת, אני רואה את עצמי רגע לא כל כך בפוקוס, אנחנו באמת אנשים שלא למדו להרגיש. אני ממשיך איתך נטלי, לא לימדו אותנו להרגיש. אני זוכר שאני הייתי ילד, אמרו לי, שחטפתי מכה מהשולחן, אמרו לי, תחזיר לשולחן, נו. ובאמת, אני כבן אדם גדלתי מתוך מקום שפשוט ניתקו אותי מהרגש שלי, ורק בגיל 20 בערך התחלתי להבין שהרגשות שלי זה לא משהו שאני צריך להימנע ממנו. ובאמת בגיל צעיר התחלתי, בגיל 25 בערך, הכרתי את עולם הנשימה המעגלית, וגיליתי כלי שהוא פשוט מהפכני, שעזר לי לרפא את המחסומים הרגשיים שלי בצורה ששום טיפול אחר לא הצליח לעשות את זה. ומאז אני באמת 20 שנה בתוך העולם הזה, חוקר, לומד, ואני רוצה ככה לשתף אתכם בכמה תובנות שהיו לי מהדבר הזה. אז אני רוצה להראות לכם שקף שבעצם נעבור עליו, וזה בעצם ההרצאה. אז נשימה מעגלית, קודם כל נשימה מעגלית שאני עושה זה נשימת אף עמוקה. זאת אומרת, בסשנים שאני מלמד, זה נשימה שאנחנו עושים, ממלאים את הגוף מהאף, מוציאים מהאף ומהפה, ועושים את הנשימה הזאת לפחות 40-50 דקות. ואז משהו קורה. לכל מי שלא מכיר את עולם הנשימה המעגלית, כשאנחנו נושמים בצורה מעגלית, המוח שלנו ממש משנה תדר, הביוכימיה של הגוף משתנה, ואנחנו פשוט נכנסים לתוך טריפ של נשימה שיוצר מרחב ריפוי שאין כמותו. ואני אסביר למה בעצם זה קורה. אז הבעיה שלנו, הנשימה שעבדה לנו, אנחנו נולדנו, כולנו נולדנו עם נשימה מעגלית וזורמת, נשימה עמוקה, אנחנו יכולים לראות את זה אצל תינוקות, ואנחנו יכולים לראות את זה כשאנחנו ישנים, שאנחנו נושמים נשימות עמוקות, מלאות, וזה הנשימה הטבעית. אבל אז גדלנו, פגשנו את העולם, פגשנו את ההורים, פגשנו גננת, מורה וכו', שכל פעם שהיינו ילדים ואמרו לנו אל תבכה,
או אל תצעק, או תירגע, או כל מיני דברים כאלה, ובעצם חווינו חוויה שאין לנו הכלה לרגש שלנו. זאת אומרת, הרגש שלנו הוא רטט, הרטט הזה רצה לצאת החוצה, הוא לא קיבל את המחל, אמרו לו עצור, אז מה הרטט הזה עשה? הוא נשאר בפנים. הפנינו אותו פנימה, והתחלנו לעצור אותו. ואז הרגשות הכלואים האלה, הרטטים האלה, החשמל הזה שבגוף שלנו, עם השנים הוא נדחס בגוף, והוא הופך לדלקת, והופך למחלה וכאבים, ובעצם הגוף שלנו כל הזמן מסמל לנו, יש לי פה אנרגיה, אנרגיה דחוסה, תוציא אותה, תעזור לי להוציא את האנרגיה, אבל משהו בגלל הפחד להרגיש, בגלל שאמרו לנו שאסור, אז אנחנו בעצם למדנו שאין לזה מקום, ובעצם נשארנו דחוסים. ואז הרגשות בעצם אנחנו הופכים להיות אנשים באמת פרפקציוניסטים, תוקפניים, דיכאוניים, לא משנה מה, אנחנו הופכים להיות אנשים שנמצאים בדריכות. אנחנו בעצם בדריכות שמונעת מאיתנו לחיות, אנחנו כל הזמן, המוח שלנו עסוק בלופים, שמחפשים כל הזמן מה יכול לפגוע בי, מה יכול לגרום לי להרגיש מבוכה, פחד, אימה, רגש שאני עכשיו לא יכול להרגיש, כי אמרו לי פעם שאני לא יכול. ובעצם הנשימה היא המקום שמחזיק את הרגשות האלה. זאת אומרת, זה כמו ללכת בסמטה חשוכה בלילה, שאם אני מפחד ואני הולך ואני עושה, כאילו אני הולך, כאילו אני צריך להיות בדריכות, ככה אנחנו חיים את כל החיים שלנו. במקום לנשום מעגלי, אנחנו בעצם באיזה סוג של flat line, שמדי פעם יש לנו כזה, או כל מיני דפוסי נשימה שגורמים לנו בעצם להחזיק את הרגש הזה. אז מה זה נשימה מעגלית? זה בעצם תרגול מודע של נשימות עמוקות, שמחזיר את הגוף לדפוס הנשימה המקורי. וכשאנחנו עושים את זה, ואנחנו פותחים לעצמנו מרחב שבו אנחנו מכילים את עצמנו, אז הגוף מתחיל תהליך ריפוי טבעי. כשאנחנו נכנסים לתוך סשן של נשימה מעגלית, הנשימה מציפה חסמים, תוך כדי שהיא מאפשרת לנו עוגן בטוח ומכיל בגוף שלנו, כי הנשימה היא פשוט עוגן. ואז אנרגיית החיים מתחילה לנוע, לזרום בחופשיות, והרגש משתחרר. ובתוך התהליך אנחנו יכולים להרגיש חשמל, תחושות פיזיות, אבל בעיקר שחרור רגשי עמוק וחיבור. וכשאנחנו רוצים לשחרר רגש, אנחנו נושמים, משקשקים את הגוף ועושים קול, וככה אנחנו בעצם מרפאים את עצמנו ומניעים את הגוף שלנו ואת הרגשות שלנו החוצה, ויוצרים ככה ריפוי. אז תודה רבה. תודה רבה לאריאל, שהוא מורה לנשימה ונושא מאוד מאוד חשוב. ואנחנו עוברים עכשיו למרצה השלישית של היום, לדוקטור זהרה כהן. דוקטור זהרה כהן היא גרונטולוגית בכירה, עם ניסיון עשיר בליווי אזרחים ותיקים ובני משפחותיהם במימוש זכויותיהם, קידום בריאות ויצירת זקנה מכבדת, משמעותית ובריאה, והיא גם נותנת הרצאות בתחומים האלו. היא ניהלה את תחום הבריאות במשרד לשוויון חברתי, והקימה את יחידות סגולה, שהם מוקדים למיצוי זכויות בגיל השלישי במגוון בתי חולים ברחבי הארץ. אז בבקשה, הבמה שלך, את מדברת על זהב לחיים, ייעוץ אישי לגיל השלישי. בבקשה. נכון, אז תודה רבה על ההזדמנות, ותודה רבה על ההיכרות, ואני רוצה לציין שבאמת התחברתי פה גם לנשימה של אריאל, וגם לנטלי, שבעצם באה ואמרה שיש רגעים בחיים שצריכים לעשות שינוי, וצריכים לראות איך אנחנו יכולים גם להוביל שינוי, וגם לעשות שינוי לעצמנו ולתודעה שלנו, ולעשות דברים טובים. אז אני הגעתי לתחום הזקנה ממש במקרה, אין מקריות לדעתי, ובאמת הבנתי שיש המון זכויות לאזרחים ותיקים, והיה לי חלום מאוד מאוד גדול להגיע לשירות הממשלתי, ולהוביל איזשהו שינוי של תודעה, כדי שאזרחים ותיקים ידעו מה מגיע להם. יש היום מגוון רחב מאוד של משרדי ממשלה שמסייעים, יש היום קופות חולים, יש היום בתי חולים, ובעצם לא היה מי שריכז את כל הנושא של הזכויות. ובאמת התודעה מאוד מאוד עזרה, והצלחתי ב-2008 להגיע למשרד לשוויון חברתי, קראו לזה המשרד לענייני גמלאים, והקמתי תוכנית מאוד מאוד מיוחדת שקוראים לה יחידות סגולה,
היא קיימת עד היום ב-22 בתי חולים, עם 500 מתנדבים, אזרחים ותיקים, שראיתי שאור הפנים שלהם מתחדש כל פעם, והם נהיים יותר צעירים, והבנתי גם מה עושה התנדבות בקרב אזרחים ותיקים, כי זה היה ווין ווין, ובעצם התוכנית הזאת פועלת, קוראים לה יחידות סגולה, היא פועלת ב-22 בתי חולים היום, עם מוקדים שנמצאים, יש להם חדר בתוך בית חולים, ובעצם המתנדבים ניגשים למיטת החולה ואומרים לו מה מגיע לו מהמדינה, מכל משרדי הממשלה. הופקה גם חוברת שקוראים לה זכויות שוות זהב, כדי לרכז את כל הזכויות, ובשלוש שנים האחרונות, כשאני בשיא שלי, יצאתי להתחדשות, והקשבתי לקול הפנימי, ונשמתי עמוק, ויצאתי לאזרחות, והקמתי את זהב לחיים. בעצם זהב לחיים זה ראשי תיבות של זכויות, של התנדבות ושל בריאות, כי אני מאוד מאמינה שאדם שהוא ממצא את הזכויות שלו, הוא מתנדב לטובת אזרח ותיק אחר, יהיה לו איכות חיים יותר טובה ובריאה, ועל זה הדוקטורט. ופה אני רוצה לספר קודם כל שיש קהילה שנקראת זהב לחיים, אתם מוזמנים להצטרף אליה, כל יום שישי אני שולחת זכות שמגיעה לאזרחים ותיקים ודברים שרוצים שאתם לא תדעו, ויותר מזה זה בני המשפחה, כי היום בני המשפחה מטפלים באזרחים ותיקים, תוחלת החיים מאוד עלתה, בממוצע, הממוצע שלנו מאוד גבוה יחסית לעולם, אנשים חיים פה בגיל מאוד מאוד מבוגר, ובעצם היום יש לזה צורך מאוד מאוד גדול, גם לבני המשפחה לנשום, להבין שיש אפשרות לרכז את כל הזכויות, יש אנשי מקצוע שזה המומחיות שלהם, גרונטולוגיה זה גרונטו זה זקנה, ולוגיה זה תורת הזקנה, ובאמת זו נקודה מאוד מאוד משמעותית ומאוד מאוד מיוחדת. אז קודם כל אני מזמינה כל מי שמעוניין לדעת ולהצטרף לקהילה, אני אשים פה קישור, ומוזמן לשאול אותי שאלות, יש באמת ריבוי מאוד של זכויות וריבוי של משרדי ממשלה, ולי חשוב מאוד לעשות סדר בדברים האלה. מלבד זה, אני מאוד מאמינה שאזרחים ותיקים צריכים לצאת ולפעול, כי היום אומרים לך, אתה יוצא, קודם כל קוראים לזה פרישה, אני לא מאמינה במילה פרישה, אלא בהתחדשות. אדם צריך לצאת לתקופת חיים חדשה, לנהל אותה בצורה נכונה, ולבנות לעצמו מאגרים, לדעת לנשום עם אריאל, ולדעת בתודעה איך עושים את זה עם נטלי, ובאמת ליצור איזשהו אפקט של קשרים, שהוא מנהל עכשיו תקופה של לפחות בין 30 ל-40 שנה, באיכות חיים טובה ואיכותית, וכשאדם יתפוס את עצמו כתפיסת זקנה חיובית, קוראים לזה view of aging, זה ממש מושג, אם אני תופס את הגיל שלי בצורה חיובית ובצורה טובה, ההשפעה על החיים שלי היא הרבה יותר, היא תשפיע מאוד על החיים שלנו, גם בבריאות הגוף, גם בבריאות הנפש וגם בבריאות הנשמה. אז הכל מכל כל. אז נעים מאוד להכיר ותודה על ההזדמנות, חמסה, חמסה, חמסה. ועמדתי בזמן. תודה רבה לדוקטור זהרה כהן, אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות, נושא הזה כמובן נושא חשוב, תמיכה בגיל השלישי, אבל נחזור אלייך בקרוב. אז אנחנו מגיעים עכשיו לשלב השאלות, ואנחנו לפי הסדר מתחילים עם נטלי סער, שהסבירה לנו למה אנחנו לא חייבים להיות מושלמים, או יותר נכון אנחנו מושלמים בדיוק כפי שאנחנו. אני אציין שכפיזיקאי, דוקטור לפיזיקה, אני רואה את הדברים, תמיד רואה הקבלות של הרוחניות בפיזיקה, אז בפיזיקה אנחנו מדברים על תדר התעודה, שבעצם כל חומר רוטט בתדר שלו, ובעצם כל אחד מאיתנו יש לו את התדר שלו, את הצבע שלו, את המתנות שלו לתת לחיים. אז בעצם כל אחד מאיתנו הוא מצוין בדיוק כפי שאנחנו. עוד משהו שרציתי להגיד זה שיש בעצם איזה משפט מאוד יפה, כן, אני מכיר אותו באנגלית, אבל גם בעברית התרגום שלו משהו כמו אויב הביצוע הוא מושלמות. כלומר, אם אתה רוצה להיות מושלם, קורה שאתה בסוף לא מבצע, ויש אנשים שבגלל זה עושים משהו כל כך הרבה שנים ולא מסיימים אותו כי רוצים שהוא יהיה מושלם ובסוף לא מסיימים.
אז דיברת בעצם על הדרך להתגבר על זה, את אומרת להסכים להיות אני כמו שאני. איך עושים את זה? איך מסכימים להיות בדיוק אני? יופי, שאלה יפה. באמת להרפות מהמושלם זה להסכים יותר ויותר להיות אני. מה זה אומר? זה אומר להראות פגיעות, זה אומר יותר לשתף, זה אומר לבקש עזרה. הרי אנחנו אוהבים שליטה, ופרפקציוניזם לא מאפשר לנו להראות את החולשה, את הפגיעות ולבקש עזרה. זאת אומרת, אנשים פרפקציוניסטים מאוד, הכל לבד, הכל הם חזקים מאוד, כי זה בעצם רק ויטרינה, רק המסכה. אז להראות פגיעות, ממש לבקש עזרה, לשתף, להסכים שגם 50% זה מספיק. גם כן, גם שאלת אותי כמה פעמים אני התכוננתי ל5 דקות של ההרצאה, אז אני לא התכוננתי. אני רגע לפני שתלתי שתלים בפרחים במרפסת שלי ופשוט החלפתי חולצה והגעתי עכשיו ככה להרצאה, וככה אני מגיעה לרדיו לתוכנית שלי, וככה אני מגיעה להתראיין בטלוויזיה. זה פשוט להסכים להיות אני, מי שאני. אני יכולה לגמגם, יכולה להתרגש, יכולה לחזור על אותו משפטים כמה פעמים, יכולה להיות ככה עם פתאום מבטא חזקה אחרי גם 30 שנה בארץ. מותר לי להיות אני, מי שאני ואיך שאני. זה בדיוק, זה להסכים להיות פגיעים, להסכים לבטא כל רגש. כן, יפה. זה אני רואה אומץ להיות אני, אומץ להיות אני. כן. אני רואה שיש לך שם בכיתוב, זה האישור להיות אני, אז בעצם האישור להיות אני זה בעצם, זה הופך האישור, אותי. כן, אני מאשרת, שמי שאני ואיך שאני זה enough, I'm enough, זה מספיק, זה מעל ומעבר מי שאני. ברגע שאני מאשר את אני בדיוק כפי שאני, אז אני נהיה בדיוק מאושר. אז נכון, וזה בעצם שריר, אוקיי? כי עכשיו להגיד משפט כזה זה נחמד, אבל זה תרגול, זה שריר, ברור. לאמן שריר, אוקיי? לעמוד מול המצלמה, להופיע בכל מיני מקומות, עכשיו פשוט להיפגע, להראות רגשות, להיות פגיעים, זה שריר שמאמנים אותו, זה נרכש, זה לא מולד, זה נרכש. כן, ברור, בהתפתחות אישית תמיד אנחנו צריכים לעשות תהליך. אני אשאל עכשיו 2 שאלות ביחד, כי הן קשורות. אחת, כלומר, בעצם עד כמה המחלה הזאת קשה, מבחינה זאת כמה אנשים באמת הם פרפקציוניסטים, ובעצם מאיפה מגיע הרצון הזה להיות מושלמים? זה מגיע מההורים או מצורה אחרת? שתלו בנו את הרעיון שמשהו בי לא מספיק, ואני חייבת כל הזמן לעמוד על איזשהו סטנדרט, וכל הזמן להתאים את עצמי לסביבה, אוקיי? איך אני ביחס כל הזמן להשוות, כל הזמן איזושהי תחרות מוגזמת, כל הזמן להיות בכוננות, בדריכות כזאת, כן? מוח מפריש הרבה הורמונים של קורטיזול, אדרנל, טוסטסטרון, כל הזמן איזושהי כוננות, ואני לא יכולה להרפות, אז כל הזמן זה מעצמי, הפחד לא לעמוד, מאלצת אותי כל הזמן לשים איזה מסכה ולהתנהל לפי איך שנהוג ואיך שמקובל, ואנחנו מפסידים שם חיים שלמים, כי בגלל שזה לא יהיה מושלם, אוקיי, הפרפקציוניזם בעצם משתיק אותי, אני כל הזמן חייבת שיהיה 100, ואז אני לא אצא לדרך. הרבה מאוד דברים, פרויקטים, הרבה דברים אני לא אעשה בחיים, כי אני לא מושלמת, הגוף לא מושלם, פנים, עסק, כל דבר הוא לא מושלם, אוקיי? אווירה בבית חייבת להיות מושלמת, כל דבר חייב להיות, והקיצוניות הזאת, זאת אומרת, או חייב להיות 100, ואם אני לא 100, סליחה, אז אני 0. וואו, זה כואב להיות 0, זה מקום קיצון, אז לא נצא בכלל לא נעז, בכלל לא נעשה, נשאר בבינוניות הזאת. אז זו מחלה שקטה, כי היא משאירה אותנו בבינוניות, ואני לא מספיק, תבנית כזאת שמשהו בי לא מספיק. תודה רבה. את הזכרת לי גם בנושא הזה של בעצם להסכים להיות אני, יש איזה גם פתגם יפה באנגלית, be yourself, everyone else is taken. כלומר, תהיה אתה. I'm enough, כן, I'm enough. I'm מי enough, שאני ואיך אוקיי. שאני זה מספיק, זה מעל ומעבר. כן, בהחלט. אהבה עצמי זה אחד הדברים הכי חשובים,
צריך לאהוב את עצמנו, לא אפילו נוכל למחוא לנו לאהוב כפיים. אחרים, לא נוכל לאהוב אחרים, קודם לאני, קודם עצמי, קודם אני ואז כל העולם. נפלא. אנחנו פותחים עכשיו את הסשן לשאלות מהמרצים האחרים. אריאל, זהרה, יש לכם שאלות לנטלי? מוזמנים. אני אחר כך אתייחס התייחסה למחלות שקופות, ואני אחר כך אדבר על זה, כי זו נקודה מאוד מאוד משמעותית, גם אצל אזרחים ותיקים. תודה. אריאל, יש לך איזה שאלה? לא במיוחד, אבל האמת שזה מאוד מסקרן המקום הזה של הפרפקציוניזם. יוצא לך לעבוד איתם באמת עם... זה עבודה הרבה מאוד, מנטלית אני מה שאת עובדת עושה? הרבה עם נשים, נשות קריירה, הרבה מאוד עם נשים קרייריסטיות במיוחד, מנהלות בנקים, חברות ביטוח, שהכל מאוד מאוד נוצץ, זה נראה וואו וואו, פרפקט, הבעל, הילדים, תמונה בפייסבוק מדהימה של המשפחה, טיול מסביב העולם, וואו, וממש, סליחה, כואב, מדמם ורקוב מהבפנים, הפער עצום בין תמונה, מה שאני מוכרת בחוץ ובין מה שאני בפנים מרגישה. בפנים מרגישה ריק, שחיקה, תסכול, חוסר אונים, כואב, והפחד ליפול, הפחד, כל הזמן צריך לתחזק את הדמות, כל הזמן צריך איכשהו בכל מחיר לתחזק את הדמות, ובפנים פחד משתק. הרבה מאוד. איך את עוזרת להם בעצם? אני משלבת עולם האימון וטיפול. טיפול זה המון שיטות, מיומנויות, כלים, גישות, מניפולציות דרך תת מודע, אוקיי? זה ליווי פרטני, משהו כמו תוכנית כזאת, משהו כמו 3 חודשים, ממש לאתר, לראות על מה זה יושב, מה הסיפור הפנימי שמספרים, לגלות את הסינופסות, את החיווטים במוח ולפרק, לנקות, לשחרר ולשתול אמונות חדשות. להרגיש שמגיע לי, להרגיש שמותר לי לנשום, שאני שווה ואני ראויה. זה לא מלהבין, זה מלהרגיש מהבפנים, באפס מאמץ זה להרגיש את זה. ממש ליווי כזה צמוד פרטני. אבל דרך תת מודע. זה אי אפשר דרך מודע להבין את זה, אלא ממש לפרק את החיווטים וליצור אמונות חדשות. יש לנו עוד קצת זמן, אז אולי אני אשאל עוד שאלה. אני זוכר את עצמי בגיל צעיר, אני באמת הייתי פרפקציוניסט, אני חושב שזה אולי מה שהוביל אותי למדע, לכתוב מדעים, לכתוב מאמרים, שם אתה ממש מנסה ללטש את המאמר עד שאתה מרגיש שהוא באמת מושלם או קרוב למושלם. אני זוכר את עצמי שהייתי מקבל ציונים שהם לא 100, לפעמים לא הייתי ישן כל הלילה. מה היית מייעצת לבן אדם שנמצא בשלב הזה? אולי זה קצת איזה עצה מעשית. לפעמים בגדול אנחנו עושים שינוי רק ממקום מאוד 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 קשה, אוקיי? אני בעצמי כימאית ועסקתי במחירות, שיווק, חברות תרופות, אוקיי? זאת אומרת, אני היום 180 מעלות, זאת אומרת, עשיתי את השינוי, כי זו דרך הייתה להגיע לדיכאון קליני קשה, כי אני ארגנתי איזה כנס 600 איש והכל הכל הכל ארגנתי לבד, והיה לי חשוב מחיאות כפיים שיגידו אין עלייך נטלי, וואו. ושם אני נפלתי כבר, הבלוטת התריס הפסיק לתפקד וממש כל הגוף קרס, ונכנסתי לדיכאון קליני קשה של כמה שנים טובות. אז כן, הפרפקציוניזם מביא אותנו בדרך באמת לחרדות, לדיכאונות, זה לעצור את זה בזמן ולהתחיל להראות פגיעות, להסכים שגם 50, 70, 70 זה מספיק. לאתגר את עצמי ולהראות פגיעות ולהסכים לאט לאט ללמוד להרפות. לפעמים באמת עושים את זה בדרך מאוד קשוחה, דרך משברים, מחלות, דרך גירושים, דרך דברים מאוד מאוד כואבים, טראומטיים, עושים את השינוי, זאת אומרת עוצרים ומתחילים ללמוד לנשום, כן, נשימה מעגלית או לחבק עצים או לעשות הליכה יחפים בים, מתחילים לאט לאט להירגע. כי לרדוף אחרי כל הזמן 100%, הכל 100, מתיש, מעייף, מתיש, מרוקן, שחיקה. בסדר, אז תודה רבה נטלי, באמת על הרצאה מרתקת ונושא מאוד מאוד חשוב, כן, להשאירו את השאיפה הזאת למושלמות בצד, כמובן אנחנו רוצים את הכי טוב שאנחנו יכולים, אבל גם לקבל את כל מה שמופיע וקורה, ובדיוק אני כמו שאני. תודה רבה. ואנחנו חוזרים עכשיו לאריאל גלילי, שדיבר על ריפוי רגשי בעזרת נשימה מעגלית.
זה אגב משהו שנשמע לאנשים קצת מוזר, אבל כאילו בעצם רוב האנשים אמרת שלא יודעים לנשום, אז בעצם אתה מלמד אנשים לעשות משהו שהוא מאוד מאוד בסיסי. אתה מסכים איתי? תראה, אני מלמד אנשים בעצם, כמו שנטלי גם אומרת, להרפות, להרגיש. אפרופו, אני אשתף שבאמת הפקתי לפני חודש, היה לנו את יום הנשימה הישראלי, שזה ההפקה שלי ועוד, אנחנו צוות של 4, והייתי אמור להיות ב7 בבוקר במתחם, והשעון הוא צלצל, ושעה נסיעה מהבית שלי, וקמתי ב7:30, כשאני כבר ב9 אמור להיות על הבמה. ואני זוכר את הרגע הזה שפתאום אני מתעורר. עכשיו זה לא קורה לי, לא קורה לי דברים כאלה, אני כזה לא מאמין שהאשכרה כאילו, הכנס שאני מפיק, אני איכשהו נרדמתי. ואני זוכר את הרגע הזה שהסתכלתי על המציאות הזאת קורית עכשיו, ואין לי דרך לתקן את זה עכשיו, אני לא יכול להחזיר את הזמן לאחור, ובאמת פשוט התחלתי לנשום, אמרתי, טוב, יש בי אמונה. זאת אומרת, האמונה מבחינתי היא דבר מאוד מאוד משמעותי לריפוי הרגשי, כי הבעיה שלנו כשאנחנו סגורים רגשית זה כי יש בנו מקום שלא מאמין בדרך, שחושב שהדברים הרעים שקורים לנו, או החוסר הצלחות או הכישלונות, הם כאילו משהו שהוא תלוי בנו. ובעצם האמונה שלי היום זה משהו שאני רואה את הדרך שלי ושל כל בן אדם שיש לנו גורל. זאת אומרת, נועדתי לעבור דברים מסוימים, ולא סתם דברים מסוימים, נועדתי לעבור חוויות רגשיות. זאת אומרת, אני חווה שהגוף שלי הוא בעצם כלי להתמרת רגש. זאת אומרת, אני כיצור אנושי, אני חווה רגשות, אני חווה את החיים האלה, מרגיש אותם, ואני יכול לעשות עבודה עם הרגשות האלה. זאת אומרת, אני יכול לדבר אותם, אני יכול להרגיש אותם, אני יכול להבין אותם. ואז באותו רגע שזה קרה לי, נשמתי, פשוט חייכתי, אמרתי, וואו, אז היה, אבל נמשיך, נתקדם, ופשוט התארגנתי, נכנסתי לאוטו, נסעתי, אמרתי, אם זה מה שקרה, אז זה מדויק. זאת אומרת, אני לא מבין לפעמים את התוכנית הגדולה, אני לא מבין לפעמים למה דברים קורים, אבל אני מתמסר אליהם, ואז במהלך הנסיעה, מה שעשיתי, זה במשך, אני חושב, איזה רבע שעה, מתוך נסיעה של שעה, פשוט נשמתי עמוק והוצאתי קולות של ביטוי של הרגע שהרגשתי באותו רגע. הרגשתי פחד, הרגשתי תסכול, הרגשתי כל מיני התרגשות, ופשוט נסעתי, ועשיתי כזה, וכעסתי גם, איך זה קורה, אבל פשוט נהניתי ברמה מסוימת, הודיתי לזה שיש לי עכשיו את ההזדמנות להרגיש משהו שאני בדרך כלל לא מרגיש אותו. וזה השינוי בתפיסה שקרתה לי מתוך הבגרות ומתוך העבודה הרגשית, זה ההכרה הזאת שיש רגשות, שגם אם הם לא נעימים, הם עדיין רגשות ששווה להרגיש אותם. זאת אומרת שאנחנו יכולים להרגיש אותם, לפעמים פעם אחת בחיים אנחנו מרגישים רגשות מאוד מאוד עוצמתיים, שהם יכולים להיות מאוד מקבצים או מאוד מרחיבים, אבל זה הזדמנות. זאת אומרת, לא סתם קורה לי משהו שמפעיל אותי רגשית, שאני יכול עכשיו להרגיש אותו. ואז נשאלת השאלה, האם כמה אני מאפשר לעצמי להרגיש את הדבר הזה? אז זה הגישה שמאוד עוזרת לי ולאנשים שאני עובד איתם, בעצם להסתכל על החיים מתוך פריזמה של עכשיו יש לי חוויה, איך אני יכול לחוות אותה. וברגע שאני חווה אותה, היא משתחררת, והיא נעה ממני, ואז היא מפנה מקום לרגש אחר. ותדעו לכם שהפער, ההבדל בין פחד להתרגשות, זה נשימה. זאת אומרת, זו תחושה שהיא בגוף. למשל, אני עוד מעט עולה למטוס וטס, והיה מלחמה היום בבוקר. כאילו, היה לי חוסר ודאות מטורף. כל היום אני הולך כזה, כאילו, מה יקרה, מה יהיה היום? אני טס, אני לא טס, חוסר ודאות. ואני הרגשתי איך כל הגוף שלי מחושמל. ואם לא הייתי נושם לזה, אם לא הייתי יודע שאני יכול לנשום לתוך הדבר הזה ופשוט להתרגש, וכל פעם שהרגשתי את הרגש הזה, נשמתי ועשיתי כזה ככה, וכזה מה אני עושה, וואו, אני לא יודע מה קורה.
אז הרגש השתחרר, ויכלתי לבוא לפה באמת משוחרר, ואם לא הייתי יודע את זה, הייתי כוסס ציפורניים, הייתי ננעל, הייתי נסגר, הגוף שלי היה מתכווץ, ופשוט הייתי נכנס לחרדה מהדבר הזה. אז באמת נשימה היא כלי שמאפשר להפוך כל חרדה ופחד בעצם להתרגשות. וגם התרגשות זה חוכמה להרגיש, כי כולנו מפחדים להתרגש, כאילו מה, יראו אותי זז, יראו אותי עושה קולות, זה מביך, כאילו אסור, אנחנו צריכים לשמור על פרסונה, כמו שנטלי אמרה, כאילו אנחנו צריכים לשמור על תדמית, אני לא יכול, אני צריך להיות בשליטה. אז הריפוי הוא באמת שחרור שליטה. מעניין, מרתק, אני מאוד יכול להזדהות איתך, אני גם מרפא אנשים בריפוי נשמתי של הלב, אנחנו משתמשים ב5 מהלכים, ואחד מהם זה נשימה מעגלית, ומשתמשים בו כמובן לשחרר רגשות, וזה נפלא. אני גם מזדהה איתך עם כל הרעיון של ארגון כנס, היה לי פעם כנס כזה של 600 איש, אמנם בזום, לא פיזי, אבל ערב קודם אני הולך לטייל, וחוזר מהטיול, והטלפון שלי נעלם, נפל, ואני אומר, יש לי כנס מחר בבוקר, ובלי טלפון הכל מתמוטט, אני לא יכול להרים את זה, ואיכשהו הצלחתי בנס, כן, למצוא את זה, אבל ברור שנשימה עוזרת והיא מאוד מרגיעה, וזה משהו שמאוד חשוב לאנשים היום בארץ, עם כל המתח האדיר שיש פה, עם נשימה אפשר מאוד מאוד להירגע. אז תודה, אנחנו פותחים את הסשן לשאלות מזהרה ונטלי, יש לכם שאלות לאריאל או הערות על מה שהוא מדבר? יש סוגים שונים של הנשימה, נשימה מעגלית זה כותרת גדולה, כי אני הרבה משתמשת כמובן גם, והדבר הבסיסי והראשון זה באמת ללמוד לנשום. אז אתה יכול להרחיב ככה, באמת לספר איזה בדיוק סוגים, שיטות של הנשימה? בגדול יש, קודם כל יש נשימת פה מול נשימת האף, שזה נשימה שונה. זאת אומרת, נשימת אף אפשר לדמיין אותה כמו אנרגיה כחולה, נשימת פה היא כמו אנרגיה אדומה. זאת אומרת, היא מפעילה ממש, הנשימת פה מפעילה יותר את האזור התחתון, הנשימת אף יותר מפעילה את האזור העליון. אם אני אעשה סשן לנשימה פה, אז אני יותר יופעל פיזית, ונשימת אף היא תהיה יותר רוחנית כזאת. ואז יש את העניין של מהירות וכמות. אם אני אנשום עכשיו מהר, זה יכניס אותי יותר לקטרזיס בגוף, זאת אומרת, יהיה לי ממש התכווצויות של שרירים, ואני ממש יכול להיכנס ממש לטריפ. ואם אני אנשום יותר לאט, אז יהיה לי משהו שהוא הרבה יותר, ייקח אותי למקום יותר עמוק, יותר רוחני, יותר שלב. אני מציע לנסות הכל, זאת אומרת, להתנסות בכל מיני סוגי נשימה, נשימה יותר מהירה, יותר עמוקה, יותר אל הבטן, יותר אל החזה. זאת אומרת, זה ממש מפעיל שונה. אבל בסופו של דבר אני כן אגלה שכל נשימה, כל סשן שעושים הוא שונה. כי כל פעם עולה משהו אחר, זה יכול להיות סשן שיהיה מאוד פיזי, ואני ארגיש משהו, זה יכול להיות סשן שאני מאוד אהיה רגוע, או אפילו סשנים שאני באמת אחווה את הלידה שלי, או אחווה דברים מגלגול קודם. זה דומה לרוורסינג? זה דומה לרוורסינג? ריברסינג זה שם בעצם של נשימה מעגלית של ליאונרד אור, שמארצות הברית הוא בעצם יצר אותו. אני יותר משתמש בנשימה מעגלית, כי ריברסינג זה בא בעצם, זה שיטה של ליאונרד אור, שהיא מכלילה בתוכה גם עבודה תודעתית, של חשיבה חיובית, ועוד כל מיני כלים שהוא משתמש בהם. אז למה אומרים שזה מעגלי? כי זה לא, אין פה מעגל. כי המעגל הוא בעצם לקחת נשימה ולהוציא, אין עצירה. זאת אומרת, אנחנו פשוט לא מפסיקים. ואם אני עושה סשן, אז אני ממש אנשום, אם אני אעשה את הנשימה הזאת כמו שאני עושה עכשיו, תוך 5 דקות אני נמצא במימד אחר. זה מטורף. ורוב האנשים לא מכירים את היכולת הזאת, הם פוחדים שזה היפרוונטילציה, מקבלים סחרחורת, אז זה ישר לוקח לחוסר שליטה, אבל ברגע שאנחנו מסכימים באמת להשתחרר, זה עולם חדש. בסדר, אז תודה רבה אריאל, באמת עבודה מבורכת אתה עושה גם בארגון הזה של הנשימה והכנסים שאתה עושה, מביא הרבה ידע בנושא החשוב הזה לכולנו. אני כן אגיד רגע בזמן שנשאר, שבאמת אנחנו בארגון הנשימה הישראלי, אנחנו ככה בשנה הראשונה של ההשקה שלנו, ואנחנו נשמח לכל מי
מתחבר לרעיון של בעצם למסד את הנשימה ולהביא אותה יותר למודעות ולפרונט, אז מוזמן ליצור איתי קשר. יש לנו אתר ibo.org.il, ושם יש כל מה שצריך. בסדר, אז תודה רבה. תמשיכו לנשום לאנשים ותעשו את זה בצורה רגועה. ואנחנו עוברים לשלב השאלות למרצה השלישי, לדוקטור זהרה כהן, שדיברה על זהב לחיים, ייעוץ אישי לגיל השלישי. קודם כל איזושהי שאלה טכנית, בעצם מה זה בדיוק הגיל השלישי? יש הגדרה, גם הבנתי שיש אפילו הגיל הרביעי, אז אם תוכלי להעביר לנו את המושגים האלה? אז קודם כל מבחינה חוקית יש הרבה גמלאים שהם פורשים מעבודה בשנים מוקדמות, אבל זה לא פרישה מבחינת המדינה. אזרח ותיק היום גבר הוא בן 67, נשים גיל הפרישה עלה לגיל 65, אבל העלו אותו בהדרגה. אז כל מי שנולדה מינואר 1970, אם ירצה השם תפרוש לפנסיה בגיל 65. כרגע, נכון להיום, זה אישה בת 63 ו6 חודשים, כי זה קופץ כל 4 חודשים. אז גיל הפרישה לנשים עולה, וגיל הפרישה לגברים לא השתנה. אני לא יודעת, בטוח יעלו אותו בעתיד, כי היום תוחלת החיים זה 84 שנים בממוצע לגברים, ו87 בממוצע לנשים. אז גיל הפרישה עולה, לדעתי יעלו לנו את זה עוד, אבל זה כרגע גיל הפרישה. הבנתי, ומה זה הגיל הרביעי בדיוק? גיל הרביעי, מעולה. אז פה, אלון, זה משהו מאוד מאוד פתוח, כי בעצם מה שקרה בזכות שתוחלת החיים עלתה, אז פתאום חוגגים גילאי 100, וזה יום הולדת לאדם צלול לחלוטין, מתפקד ללא בעיה. זאת אומרת שראו שגם בין אדם שפורש לפנסיה בגיל 67 או 70, הדרישות שלו לעומת אדם בן 95 הן שונות, והיכולות שלו הן שונות, ולכן נוצר מימד שאומרים שבין 60 בין 65-67 ל-80 זה הגיל השלישי, והגיל הרביעי זה מ-80-85 ועד גיל 120. הבנתי, אולי כדאי לציין שיש אנשים בגיל 80 שהם בעצם בגיל 50 במנטליות ולהפך, אז זה גם תלוי בזה. זה בדיוק תפיסת זקנה. כן. ה-view of aging, שעל זה הדוקטורט, בעצם מתייחס לגיל הסובייקטיבי ולגיל הביולוגי. בין כמה אני מרגיש שאני. זאת אומרת, אני יכולה לשאול אותך, אלון, בוא נעשה תרגיל, נשחק תופסת, ואני אשאל אותך, אלון, בין כמה אתה מרגיש שאתה? אם מותר לי. אני חושב שאני מרגיש בין משהו 40-45, וזה הרבה יותר צעיר מהגיל האמיתי שלי, שאני השנה אהיה בן 61. נהדר, זה בדיוק מגדיר מה זה תפיסה של הגיל שלנו. כי כשאני מרגיש הרבה יותר צעיר מהגיל שלי, אז כל החיים שלי נראים גם אחרת. אני אתפקד בצורה אחרת, אני לא אאשים בכל דבר את הגיל שלי, אני לא אגיד אני בן 61 ובגלל זה קרה, אלא התחושה של הגיל שאנחנו נמצאים בשיא העשייה שלנו מאוד משפיעה עליך ביום יום. אז זה נקרא view of aging. השלילי שבחבורה זה נקרא גילנות, שבעצם שם אנחנו רואים איך מושפט כל התחום הזה של מה הוא מבוגר, הוא זקן, אז הוא לא יודע והוא לא יכול, וזה גילנות בצד השלילי. אז אנחנו רק בצד החיובי, כי אנחנו מאוד מאמינים אני מאוד אוהבת את הפסוק מספר איוב, שהפסוק הולך ככה, אדם לעמל יולד. ובעצם מה זה עמל? עמל זה ראשי תיבות, עין זה עבודה, מם זה מתנדב ולמד זה לימודים. גם כשאדם מתכונן לתקופת החיים החדשה הוא צריך להיות עסוק בעבודה, בהתנדבות ובלימודים. וכשאדם עסוק ומתכנן את התקופה הזאת הוא חי אותה בצורה אחרת. אז גם ההתנדבות היא מאוד מאוד משמעותית, ולא חייב להיות התנדבות בתוך קבוצה. הוא יכול לבחור לעצמו דברים שהוא עושה שהוא אוהב, וזה חלק מהתנדבות משמעותית, שהוא לוקח משהו משלו ונותן למישהו אחר. זה דבר מאוד מאוד משמעותי.
נפלא, זה בטח חשוב לעודד התנדבות, זה משהו שגם תורם לאריכות חיים. אגב, אני נותן הרצאות בנושא סוד הנעורים, ואני מדבר על התפיסה הזאת, איך להגיע לזה מכלים פיזיקליים, שאותי זה מאוד מרתק. אבל בעצם כבר היום יש מחקרים ביולוגיים שמראים אפילו שאפשר להצעיר, ואני מאמין שעם כל הפיתוחים, גם בהנדסה גנטית וגם על ידי AI, נגיע למצב שאפילו הגיל יוכפל, ואז נצטרך באמת להגדיר את הגיל השלישי והרביעי מחדש, ואנשים יחיו הרבה יותר. אז בעיקרון, אנשים מגיעים לגיל השלישי ובאמת מספרים הרבה פעמים שיש להם המון תוכניות, ואז פשוט יוצאים לפנסיה ולא מגשימים שום דבר. אז בעצם, איזה שלבים בדיוק את מציעה לאנשים שעבדו עכשיו כל החיים, 40-50 שנה, הגיעו לפנסיה ופתאום נמצאים בבית, יש להם הרבה מאוד זמן, מה את מציעה להם לעשות בקצרה? כי נשאיר גם זמן לאריאל ונטלי. אז קודם כל באמת דיברנו על עמל, להיות עסוקים, לעבוד אם אפשר, ללמוד, היום יש גם המון לימוד באינטרנט, אפשר ללמוד המון דברים מרחוק, והדבר הנוסף זה התנדבות, חייבים למצוא משמעות, ואחד מהסיפורים זה שחיפשתי מתנדבים ליחידות סגולה, והגיע אליי סמנכ"ל מאוד בכיר מאחת מחברות הספרים, ואני אומרת לו, אבל למה אתה בא לבתי חולים לעזור לאנשים? הוא אומר לי, תוך יום אחד אף אחד לא יתקשר. והבנתי שכשאנשים עושים מסיבת פרידה במקום מסודר, עושים לך ימי הכנה, אבל למחרת בבוקר אין טלפון. אז קודם כל הדבר הראשון בתודעה, שאנחנו לא פורשים לפנסיה, אלא אנחנו יוצאים לדרך חדשה, אנחנו עושים התחדשות, וזה מאוד משפיע, כי הרבה אנשים אומרים, מה, אני פורש כי אני זקן, כי אני כבר לא בגיל, אז לא, אתם מתחדשים ויוצאים לדרך חדשה. זה דבר ראשון. והדבר הכי משמעותי זה לתכנן לך את הלו"ז השבועי. לא כל הזמן אתה סבא וסבתא, הרבה פעמים אנשים מושקעים והם פתאום לא מוצאים לעצמם דקה לנשום, אז להבין שיש לך מערכת של שעות, מערכת של חוגים, בגלל שגם המידע שלי הוא לכל מי שגר בקצוות ארץ ישראל, אני מאוד ממליצה להתקשר לרשות המקומית, לבדוק מה יש ברשות המקומית, שזה מאוד נוח, לבדוק איזה קבוצות יש, לבדוק איזה פעילויות יש, אם יש משהו שאפשר לצאת אליו ללמידה, שמישהו יכיר אותך שאתה יוצא לדרך חדשה, ואז לעשות את החיבורים. תודה רבה. אז בואו נפתח את הסשן לשאלות. אריאל ונטלי, יש לכם שאלות? אני עובדת בקליניקה עם נשים 70 פלוס, וגם אישה ארכיטקטורית מתל אביב, בת 82. אז באמת התפיסה מאוד משתנה, וגם אימא שלי למשל בת 78, ולפעמים אני צוחקת, אני אומרת, אימא זה לא כלכלי, כי את נוסעת ברכבת בחינם חינם, ומלא דברים קורה בחינם חינם, והיא טסה והיא עובדת, וטלפון שלה אף פעם היא לא זמינה, ובדיוק זה בדיוק מה שדיברת, בדיוק. זה למלא, זה לבנות עולם שלם, להתכונן, להיות מודעים ולבנות עולם שלם. ולא לפחד מזה. זה זכות גדולה. כל הכבוד. ממש מצדיעה לאמא שלך. תודה. אריאל, יש לך איזה רעיון לגיל השלישי, איך לנשום? האמת שאחד החבר'ה שעכשיו איתנו בגרעין הוא בן 74, והוא נראה כל כך צעיר, כאילו, בדיוק היום פגשנו אותו, והוא כל כך מלא חיות, הולך יחף, באמת, כאילו, זה כל כך מרגש לראות כמה זה עוזר, באמת החיבור לגוף, הנשימה, הנוכחות, זה פשוט שומר על גוף צעיר. נכון, ויש לנו את הזכות, כי מצד אחד יש הרבה זכויות שאדם הופך להיות אזרח ותיק, כי יש הרבה מתנות עם הגיל, אתה לא יכול להיות סבא וסבא רבא לבן 40, אז יש מתנות מאוד יפות עם הגיל. מצד שני יש גם אובדנים, ואני אומרת שגם אם יש אובדנים, בסוף אנשים צריכים, יש פסוק מאוד יפה, ובחרת בחיים. בסוף אתה צריך לקום בבוקר, ולקום מהמיטה, ולראות אותך במראה, ולשמוח במה שאתה רואה. יש כמה סרטונים בהרצאות שלי שאני מראה שהם באמת הזהות שלי. זה לא רק הגיל, כי גיל, המילה גיל זה גם שמחה.
וכשאני מסתכלת ואני אומרת נכון, התבגרתי, אבל זה רק לטובה, ועדיין יש בי את הגיל ואת השמחה בתוך הגוף שלי. והזהות הזאת היא מאוד מאוד משמעותית. טוב, תודה רבה לדוקטור זהרה כהן, עושה עבודה פה באמת עבודת קודש עם הגיל השלישי, ואנחנו מתקרבים לסוף התוכנית, אנחנו נסיים במדיטציה. אנחנו בדרך כלל מזמינים את המרצים לתת את המדיטציה הזאת, ואריה נתן בהתחלה, ועכשיו אני אתן את המדיטציה הסופית. אז מדיטציה קצרה, 2-3 דקות. אז אני מזמין אתכם לקחת נשימה עמוקה מהאף, ולהוציא לאט לאט מהפה, ולהמשיך בנשימות מעגליות, כמו שלמדנו מאריאל, הרבה אוויר נכנס מהאף, ולשחרר אותו לאט לאט מהפה, למלא את הבטן כמו בלון, ולרוקן אותה, ולהרגיש את הרוגע, ועכשיו עם הנשימה הבאה, כשנכנס אוויר מהאף, לחבק את עצמנו בדיוק כפי שאנחנו. לאהוב את עצמנו, להבין שאנחנו משלמים בדיוק כפי שאנחנו. לחבק את האני, את הסיפור שלי, את כל מה שקורה בחיים שלי, את המציאות. והפעם אני מזמין אתכם, כשאתם מוציאים את האוויר, לעצור. לעשות הפסקה, לעשות רווח בין השאיפה לבין הנשיפה, יותר נכון אחרי הוצאת האוויר ולפני הכנסת האוויר, ולקחת שוב נשימה עמוקה מהאף, להוציא את האוויר לאט לאט מהפה, ולעצור ברווח הזה, למלא את הלב שלכם באהבה, לכל האנשים שאתם מכירים, וגם לכל האנשים בגיל השלישי שאתם מכירים, אם זה בני משפחה, חברים, מכרים, שכנים, ולחשוב איך אנחנו יכולים לעזור להם, כי אנחנו גם נגיע לגיל השלישי. מוזמנים לקחת עוד נשימה עמוקה מהאף, לשחרר את האוויר לאט לאט מהפה, ולעצור ברווח הזה זמן ארוך ככל האפשר. מוזמנים להתחיל לחזור לכאן ועכשיו, יום שני בערב, שעה 8, מוזמנים לפתוח את העיניים. אני רוצה שוב להודות למרצים הנפלאים שהיו לנו הערב, לנטלי סער, לאריאל גלילי ולדוקטור זהרה כהן. תודה רבה על התובנות שהבאתם לנו, על האור שאתם מביאים. אני מזמין את כולם, מי שמעניין אותו ליצור קשר עם האנשים האלו, מי שחושב שיכול להיעזר בהם. תודה רבה גם ליעל, יעל מילו מצוות סיפור 555, ולכל האנשים שמאחרי הקלעים, תודה רבה. התוכנית הזאת מוקלטת, היא תעלה בכל מיני פורומים, ואני גם מזמין את הצופים, מי שאוהב את התוכנית ורוצה לאפשר אותה, אז אנחנו מזמינים אתכם בבקשה לתרום בדנה, כדי שנוכל להמשיך ולהרים אותה. אז תודה רבה לכם, מאחלים לכולכם המשך ערב נעים, שקט, רגוע, מוזמנים לעשות נשימות, ואנחנו נתראה בעוד כחודש בפאנל מדע ותודעה הבא. תודה רבה ולהתראות. תודה רבה. תודה. תודה רבה לכולם. תודה.